שלום לעיתונאי אמנון לוי. שלום ירון. אנחנו נדבר על מגזר אחד שתמיד מצולם בטלוויזיה כמי שאיננו מכבד את הצפירה, וזה המגזר החרדי. נכון, והאמת היא שאני כבר הרבה שנים רוצה לדבר על זה, ואפילו בחריפות, כי בעיניי זה דוגמה להסתה בוטה ומכוערת נגד החרדים בעניין הזה. מדוע? אתה באמת כל שנה מצלמים את החרדים בבני ברק ובירושלים שהם לא עומדים בצפירה ביום הזיכרון לחללי צה"ל. וזה מכוער. למה? כי קודם כל, לא במקרה בוחרים את יום הזיכרון לחללי צה"ל כדי לצלם אותם שם, אבל הם גם לא עומדים ביום הזיכרון לשואה שחל בדיוק שבוע לפני כן. גם שבוע לשעבר בצפירה ליום הזיכרון לשואה החרדים לא עמדו. החרדים היותר, בוא נגיד, אדוקים, חלק מהחרדים אגב כן עומדים, חלקם הגדול קשה להם עם הצפירה והם לא עומדים גם ביום השואה. עכשיו אתה אומר, ביום השואה זה לא חללי צה"ל שהם מואשמים בניכור אליהם, זה אבא שלהם, זה אמא שלהם, חסידויות שלמות נשרפו בשואה. הרי אפשר להגיד שהשואה לא מעניינת את החרדים, אז אולי הסיבה היא בכלל לא עניין של כבוד וזיכרון, ויש פה הסתה. הסתה של מי? של הציבור החילוני נגד החרדים? כן, יש פה כפייה חילונית, אתה יודע, כל כך הרבה אוהבים לדבר. מה אם לכבד את רגשותינו שלנו החילונים העומדים דום? בואו נדבר על זה רגע, אוקיי? רק אני רוצה להגיד דבר אחד, כל כך הרבה אנחנו החילונים אוהבים להגיד שיש כפייה דתית, הנה מקרה מובהק של כפייה חילונית. כי יהודי דתי, יהודי חרדי, בכל אורחותיו רוצה להבדיל את עצמו מדרך של גויים וללכת בדרך שלו, שהיא על פי הקוד של ההלכה, של התנהגות יהודית. בשביל יהודי דתי לכבד מת זה על ידי שאתה אומר עליו קדיש, אתה אומר עליו אל מלא רחמים. יש איזשהו קוד התנהגותי מאוד ברור, צפירה, פרחים, זר עם סרט שחור, זה לא בקוד התנהגות שלהם. 100%, ומה אם לכבד את הרוב החילוני שמכבד, או דתיים אחרים שמכבדים את חללי צה"ל בצפירה דומיה? אז בוא נשאל אותך, נניח שמחר ש"ס עולה לשלטון, כן, או מפלגה חרדית יותר קיצונית מש"ס, והיא אומרת, אנחנו רוצים לכבד את זכר חללי צה"ל, אבל בדרכנו, אשר על כן, כן, בשעה 11 ביום הזיכרון אין צפירה, אלא? כולם, כולל אתה ירון דקל החילוני, חייבים לבוא לבית הכנסת ולהגיד קדיש לזכרם של הנופלים. אז אנחנו נגיד לא יעלה על הדעת. זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה, ירון. אנחנו דורשים מהם יותר מדי. למה שלא נכבד? אתה יודע, גם להם יש נופלים, גם להם יש מתים. מדוע שלא כל אחד בדרכו יכבד את המתים האלה? זה בכלל לא קשור לזלזול בזכר החללים. זה מכוער להגיד את זה, זה הסתה. כי יודעים את זה. מי שכן קצת בקיא בהלכות החברה החרדית יודע את זה. אין לזה שום קשר לכבוד לנופלים. אני חייב לומר שדברים כאלה אני לא זוכר ששמעתי, בוודאי לא מפי איש חילוני. זה דברים שנשמעים בדרך כלל מפי הדוברים המובהקים של הציבור החרדי, אבל מפי עיתונאי חילוני, או חילוני בכלל, לא שמענו. צריך קצת להכיר את החרדים כדי להבין, באמת קצת, כדי להבין שזה לא העניין. בשנים האחרונות גם הגל הפטריוטי הלאומי שוטף את החרדים באופן שהרבנים שלהם רואים בזה איום. כל העניין של להגיד ניכור לחללים, ובגלל שהם לא משרתים בצבא ולכן לא אכפת להם מאלה שמתו, זה כל כך נמוך, זה כל כך נלוז, זה כל כך... אין בזה שום אמת? אין בזה שום אמת, אבל יש בזה אמת אחת אחרת נורא גדולה. חוסר הסובלנות שלנו, הרי אתה יודע, אני רואה את זה בספירה, אתה בעיקר... אבל גם חוסר הסובלנות של החרדים לאכילת חמץ בפסח, למי שאיננו מאמין. זה הדדי, זה לא חד סטרי. 100%. צריך לזכור גם את זה. אבל אני אומר, בספירה אני עומד וחושב על עצמי ועל חבריי. אני לא פוזל לצדדים לראות מי לא עומד. אמנון לוי,